שאחרי 2000 שנה של רדיפות וגירושים, לא מפתיע שיותר ויותר אנשים מגלים את השורשים היהודיים שלהם. המטרה של ארגון שבי ישראל היא להושיט יד לצאצאי העם היהודי ברחבי העולם ולחזק את הקשר שלהם עם העם היהודי ומדינת ישראל. אנחנו כרגע פעילים ב10 מדינות, בראש ובראשונה בני מנשה בצפון מזרח הודו. הם אחד מ10 השבטים שהוגלו מהארץ לפני 2,700 שנה על ידי ממלכת אשור. בעשור האחרון הצלחנו להעלות ארצה כ2,000 איש מבני מנשה. אנחנו מתכוונים להביא את כולם ארצה. בפולין אנחנו עובדים עם היהודים הנסתרים מהשואה. כינסנו כ40 צעירים מכל רחבי פולין, שבשנים האחרונות גילו את השורשים היהודיים שלהם, שהיטלר והגרמנים ניסו למחוק. היה שם בחור, הוא גדל כפולני קתולי לכל דבר. לפני שנתיים, הסבתא מצד האימא שלו, יצא מהמטבח עם צלחת מאוד גדולה, שעליה הייתה גפילטע פיש, והכריזה בפניהם, הגיע הזמן שתדעו שאנחנו יהודים. אנחנו רוצים שיצליחו להפוך להיות חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית, ועד כמה שאנחנו חושבים שאנחנו מחזקים אותם, האמת היא, הם מחזקים אותנו.